תיקון עולם. שתי מילים אלו נושאות משמעות עמוקה, לתקן את העולם. זהו רעיון מושרש עמוק במחשבה היהודית, קריאה לפעולה, הזמנה לקחת חלק בתהליך תיקון הבריאה לצד אלוהים. תיקון עולם אינו רק אידיאל מופשט, זוהי חוויה חיה, דרך חיים החודרת לתודעה היהודית. דמיינו עולם שסוע על ידי עוול, עוני ומלחמה. תיקון עולם הוא האמונה שאנחנו, כבני אדם שנבראנו בצלם אלוהים, נושאים באחריות לרפא את השברים הללו. זוהי ההבנה שאיננו רק תושבים בעולם הזה, אלא משתתפים פעילים ביצירתו המתמשכת. תיקון עולם הוא תהליך מתמשך, מסע ולא יעד. מדובר בהכרה בשבירותו של העולם, ובמקביל בזיהוי היכולת והאחריות שלנו לתקן אותו. באמצעות מעשי חסד, צדק חינוכי, שמירה על הסביבה, ופשוט על ידי חיים מוסריים, אנו תורמים לתיקון עולם. זרעי תיקון עולם נטועים במארג של התורה, התנ"ך. כבר בפסוקים הראשונים, אנו עדים למעשה הבריאה של אלוהים, הבעת סדר בתוהו ובוהו. אנו, שנבראנו בצלם אלוהים, יורשים את האחריות להיות שותפים במעשה הבריאה המתמשך, להביא סדר בתוהו ובוהו שאנו רואים סביבנו. התורה מספקת לנו דוגמאות רבות המגלמות את רוח תיקון עולם. סיפור קין והבל משמש כתזכורת קשה לתוצאות חוסר המעש נוכח חוסר צדק. כשאלוהים שואל את קין, איכה הבל אחיך? תשובתו המצמררת של קין, השמר אחי אנוכי, מדגישה את הסכנות שבאדישות. התורה מלמדת אותנו שאכן, אנו אחראים זה לזה. דוגמה חזקה נוספת נמצאת בציווי ואהבת לרעך כמוך. הנחיה פשוטה לכאורה זו היא קריאה רדיקלית לאמפתיה וחמלה. היא דורשת מאיתנו לראות את האנושיות בכל אדם, ללא קשר לרקע שלהם, אמונותיהם או נסיבותיהם. היא מחייבת אותנו לפעול בטוב לב, בנדיבות ובתחושת אחריות עמוקה כלפי אחרים. סיפורים ומצוות תנ"כיים אלו, מס. לאורך ההיסטוריה היהודית, רעיון תיקון עולם הדהד עמוקות, ונתן השראה לדורות לשאוף לעולם טוב יותר. מהנביאים שקראו תיגר על עוולות, ועד לרבנים שפירשו את התורה מבעד להדש את האחריות החברתית, תיקון עולם נותר עיקרון מנחה. המשנה, טקסט מרכזי בהלכה היהודית, מלמדת שכל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. אמירה עמוקה זו מדגישה את ערכו הרב של כל אדם, ומדגישה את חשיבות מעשינו בשמירה על חיים וכבוד. זוהי קריאה לזהות את הקשר בין בני האדם, ולהבין שלמעשינו יש השלכות מרחיקות לכת. מורשת תיקון עולם משתרעת מעבר לחומות בית הכנסת אל המרחב הציבורי. לאורך ההיסטוריה, יהודים היו בחזית תנועות הצדק החברתי, תומכים בזכויות האזרח, נלחמים למען שוויון כלכלי, ותומכים בזכויותיהם של המודרים והמדוכאים. מאמצים אלה הם עדות לכוחו המתמשך של תיקון עולם, לעורר השראה לפעולה וליצור שינוי משמעותי. תיקון עולם אינו רק אידיאל מופשט, זוהי קריאה לפעולה שניתן לחיות אותה בחיי היומיום שלנו. זה לא דורש מחוות גרנדיוזיות או מעשי גבורה. נינה הברות, דווקא באמצעות מעשי חסד קטנים, חמלה וצדק, אנו תורמים לתיקון עולם. התחילו במבט אל סביבתכם הקרובה. האם יש שכן הזקוק לעזרה? האם אתם יכולים להתנדב בזמנכם הפנוי בבנק מזון מקומי או במקלט? אפילו מעשה חסד פשוט, כמו להציע אוזן קשבת או מילה טובה, יכול לעשות הבדל עצום בחייו של מישהו. הרחיבו את מעגל הדאגה שלכם לטיפול בנושאים חברתיים רחבים יותר. למדו על עוולות חברתיות בקהילה שלכם ומחוץ לה. תמכו בארגונים הפועלים למאבק בעוני, באי שוויון ובאפליה. השתמשו בכולכם כדי לתמוך בשינוי ולקרוא תיגר על בעלי הכוח. זכרו שתיקון עולם אינו ספורט לצופים. זה דורש השתתפות פעילה, נכונות לצאת מאזורי הנוחות שלנו ולהתמודד עם העולם סביבנו. באמצעות מאמצינו המשותפים, קטנים ככל שיהיו, נוכל ליצור עולם צודק, רחום ובר קיימא יותר.